אבי גבריאל מנתניה נאלץ לעזוב את מקום עבודתו בגלל מצבו הרפואי, מאז הוא נמצא במאבקים מול הביטוח הלאומי כדי שיכיר בו ויהיה זכאי לקצבה חודשית, אבל ההכרה ממאנת לבוא ומצבו הכלכלי והפיזי של אבי רק הולך ומדרדר. ציונה דסטה פגשה אותו. תרגיש טוב, ובעזרת השם, הכל יהיה טוב, לאט לאט, בסבלנות צריך. כבר 3 שנים מחכה אבי, אשר עזב את מקום עבודתו בגלל מצבו הרפואי, לקצבה של הביטוח הלאומי. 3 שנים בהם מצבו הרפואי רק מדרדר. אלינו מסוגל להמשיך לעבוד, רפואית הסוכרתי כתב לי זה. הייתי בערים, עבדתי כמו סוס, הכל. עכשיו לא מכירים עוד תתרי. אבי, נשוי ואב ל6 ילדים, מתקשה לראות את האור בקצה המנהרה. כיום הוא ומשפחתו נאלצים להתקיים מ-3,500 שקלים בלבד. זה מצב וזו, אני לא רוצה לומר תופעה, אבל זה משהו שחוזר על, בו, על עצמו בהרבה מאוד מקרים. אני נתקול לי מהימין, היום מרו נתקול לי מהימין. יש לי חובות, עם מהימין ביחד יש לי 200,000 שקל. התקנון של הביטוח הלאומי קובע כי כל מי שנפגע במהלך העבודה זכאי לקבל קצבה חודשית. עכשיו מתחיל הוויכוח, באילו נסיבות נפצע אבי וכיצד ניתן לפרש את התקנון. איתו עלמי אנחנו, איפה נפגעת אנחנו, לא מכירים אותך, אמרו לי. ובמשך למעלה מ-15 שנים היה עובד בחשיפה לאופרת, לחומצה, לרעש במידה בלתי סבירה. אם לא הייתי לעובד, איתו עלמי צודקים. אני עובד 20 במקום, 23 שנה. מה זה זה? בגלל מצב שלי זרקו אותי, למה לא מטפלים על זה? בביטוח הלאומי לא מסכימים עם אבי ופרקליטו. לטענת המוסד, לא נמצא קשר בין בעיותיו הרפואיות של אבי לבין מקום עבודתו. הדרך פתוחה בפניו, כך נמסר, להרער על ההכרעה. מוליטים עלי נקות כללי, נקות הזה, למה עשית לנו טובה וזה, הכל סיפורים יש להם. אני כן, אמרתי להם, אני נפגעתי בעבודה, בחומר, הייתי בריא. בעיית הפרקים שלו לא מוכרת כפגיעת מקצוע, שבעיית הריאות שלו לא מוכרת כפגיעת מקצוע, שבעיית הראייה שלו לא מוכרת כפגיעת מקצוע. כל הבעיות שלו למעשה, הם נוצרו יש בעין, ואין בינן לבין מקום עבודתו שום קשר. המאבק ארוך השנים של אבי בביטוח הלאומי היה יכול להתיש כל אחד. לאבי כך נראה, אין ברירה, אלא להמשיך להילחם. הנה הג, אני, אין לי שקל עכשיו, הג. הנה עוד מעט הג ראש השנה, אין לי. עכשיו אשתי, חודשיים לא מדברים.